איזה כבוד, איזה אהבה, איזה הערכה. הייתה בין הרב אבא עליו השלום לרבי מחב"ד. לא יאומן, לא יאומן. אבל אנחנו גדלנו על זה. לא רק, טוב, זה מפגש בין שני הענקים האלה. אנחנו כל חג. מי הייתו לילדים קטנים? אבא היה לוקח אותנו לרב. יהודה צדקה עליו השלום. היה לוקח אותנו. כל חג, לילה ראשון של חול המועד, היינו נוסעים אליו לרב. יושבים אצלו בסוכה, אם זה בסוכות, בבית, אם זה בפסח. ושומעים את השיחה ואת הכבוד בין תלמידי חכמים. איזה כבוד, איזה אהבה, איזה... יש לי במשרד תמונה של אבא עם רבי מנשה קליין. מנשה הקטן, בעל משנה הלכות. מחובקים. באיזה אהבה, באיזה אהבה, באיזה אהבה. איזה אהבה הייתה לרב, אבא לרב פיינשטיין, עליו השלום. איזה אהבה הייתה לו לרב אברום שפירא. איזה אהבה. אנחנו ראינו. אתה קולט את האהבה, אתה קולט את הערכה, אתה קולט את השמחה הפנימית. אתם יודעים כמה זה מחנך? כמה זה מחנך? איזה אהבה. האהבה הגדולה שיש בין תלמידי חכמים, היא מראה את, את הנשמה של התורה. הרי מי שקורא את המכתבים בין הבבא סאלי לבין הרבי מחב"ד, רואה איזה אהבה, איזה חום, איזה... אתה אומר, רגע, זה גדל במרוקו, בתפנילת, לזה גדל בברוקלין, זה מדבר, זה ביידיש, עבריס, וזה מדבר. בערבית מרוקאית, זה שטויות. הנשמה, הנשמה אותה נשמה. עם אחד, בנשמה, בנשמה זה ביחד. ומי שחי את הנשמה, אז חי איתה ביחד. ומי שעומד ליד זה ורואה את זה, נפגש בנשמה, שמחברת, עושה את כל ישראל אחד. וזה משימה. משימה שלנו ההורים, להיות תמיד במקום הזה. ואז הילדים פוגשים לא את החיצוניות שלנו, הם פוגשים את הנשמה שלנו. ובסוף, זה מה שמלמד. כשהבן רואה את אבא שלו יושב לומד, אז הוא לומד ללמוד. כשהוא רואה אותו מתפלל, אז הוא לומד להתפלל. כשהוא רואה אותו עושה חסד, הוא לומד לעשות חסד. כשהוא רואה אותו מדבר לאימא, באיזה כבוד הוא מדבר לאימא. איזה כבוד מדבר לאימא. אז הוא לומד לכבד את אימא. אנחנו בבית, כילדים, היינו מוכנים, אבא, אפשר ארטיק? שאלו את אימא. אבא, אפשר לרצת למטה? שאלו את אימא. אבא, כל שאלה, אימא קובעת, שאלו אותה. הכבוד שאבא היה מכבד את אימא, זה כבר לא משנה על מה. אתה לומד לכבד את אימא. אתה לומד לכבד את הרבנים. וכבוד, זה לא פשוט. כבוד זה ביטוי לשכינה. כן, ככה התורה אומרת, כבוד השם נראה בענן. מה זה כבוד השם? כבוד חכמים ינחלו. יהי רצון שנזכה גם אנחנו לכבד אחד את השני, אחד את בני, אדם את בן זוגו, ולכבד חכמים. לכבד חכמים, ולוואי נזכה.